תשמעו סיפור, היא ישבה מולי בקליניקה. בסוף הפגישה היא אמרה לי, אני רוצה להמשיך את התהליך, זה מרגיש לי נכון. היא רק ביקשה דבר אחד, לדבר עם בעלה ולהודיע לי בערב. נתתי לה כמובן את הזמן וגם את המרחב. עבר ערב, עבר גם יום. אחרי יומיים סימסתי לה לבדוק מה העניינים. התשובה שלה הייתה, אני מתנצלת. החלטתי שזה לא הזמן. מה קרה שם בעצם? הרי הרצון היה, האמונה גם הייתה, הגוף שלה ידע. אבל מהרגע שהיא יצאה מהקליניקה, הפחד חזר לקחת פיקוד. הפחד יודע לדבר יפה, הוא שואל שאלות חכמות. האם זה אפשרי? האם זה הזמן? מה יקרה אם זה יצליח? כשהפחד מנהל, הוא תמיד ישאיר אותנו באותו מקום. ולכן, כדי ששינוי יקרה, הרצון לשינוי חייב להיות חזק מהפחד. חזק מספיק כדי לבחור בפעולה. לפעמים הפעולה הזו היא פשוט לתאם את הפגישה הבאה. כי אומץ זה לא שאין